היה לי ברור שאני רוצה לעשות משהו משמעותי בצבא. כל החברות שלי תכננו לעשות שירות קל, להיות בתפקיד נוח וקרוב לבית. הן הסתכלו עליי קצת מוזר בהתחלה, אבל אני ידעתי, אני רוצה לקחת משהו מהשנתיים האלו, לעשות משהו משמעותי. החלום להיות באחת הסיירות נגנז, אבל המוטיבציה לא ירדה, לא ויתרתי. אני הולך לעשות משהו משמעותי. מקית? אני? מה הקשר שלי לזה? אני לא רואה, אני לא מסוגלת לצעוק. אני בסך הכל ילדה. לא האמנתי, אשכרה טירונות קרבי. אימונים, מטווחים, שטח, הכל. תחושה מדהימה. ואז, אחרי חצי שנה אינטנסיבית של טירונות וקורס, זה הגיע. כשקיבלתי את השרוך, הרגשתי את האחריות שנלווית אליו. אני מפקדת. אני מפקד. זה לא קל, זה אפילו די קשה. אתה ממש מרגיש כמו אבא ואמא לילד שלך. 24 שעות בתפקיד. צריכה לתת את כל כולך הפקודים שלך, להקשיב להם, להיות שם. משימה לא קלה. אתה צריך להפוך את הילדים האלה בכל כך מעט זמן לחיילים. אחד הדברים שהכי מחזקים, חוץ מהסיפוק התפקיד, זה ההוואי, הטיולים, הרגעים עם שאר הסגל. זה כמו אוויר לנשימה. הסגל מדהים. כולם החברים הכי טובים, מגובשים. אתה אף פעם לא מרגיש לבד. אני מרגישה כל פעם מחדש את הסיפוק. אותם ילדים שלפני חודש קיבלתי, הם עכשיו חיילים. חיילים טובים. בכל מחזור אני מפקד על כיתה של 15 חיילים. בשנה אחת אני מפקד על יותר מ9 מחזורים. בשנה אחת עוברים במגל מרבית חיילי צה"ל.